ערב טוב. קוראים לי אשר גורמן, אני אחד הדוברים של הבניין. וראשית אני רוצה להודות לנדב ונוגה. איפה נדב? למטה. למטה. אז אני חושב שמה שאני עושה פה בגלריה, אחד מהעובדים האלה הוא נפלא. ואני חושב, למרות שהוא לא פה, הוא בטח יראה אותי בווידאו. אני אדבר יותר חזק. אולי הוא ישמע אותי, אבל אני חושב שהוא באמת מגיע לנו מחיאות כפיים בכל מה שהוא עושה פה. אז תודה רבה. אני אנסה לדבר ככה. ותודה כמובן לויטל על ההזמנה. אני חושב שאחד הדברים הכי ירוקים בתחרות הזאת היה גם צוות האדריכלים. אנחנו זכינו שלושה אדריכלים, שלושה חברים, אחד שבא יותר מפרקטיקה ושניים שבאים יותר מהאקדמיה. אני מדבר עליהם קודם לפני שאני אגיד לבניין. ניר חן ונילי חן במשרד חן אדריכלים עוסקים בעיקר בבנייה יותר מסחרית, בנו הרבה, שניים 12 יום. יוסי קורי, אדריכל יוסי קורי, אני חושב שצריך להציג אותו, אבל יוסי קורי הוא דוקטור יוסי קורי, הוא אדריכל ואיש אקדמיה, עוסק בהרבה בבנייה ירוקה, אחד מראשוני התחום, עשה הרבה מאוד פרויקטים מובילים, ואנחנו, אקסר גרום, אני לא אקסר ואני, אנחנו משרד, אני מקווה שאני לא כל כך צעיר, יש לנו קצת ניסיון בבנייה ציבורית, ומי שמתעניין יכול להיכנס לאתר ולראות פרויקטים, אני לא ארחיב יותר. אני אגיד שגם יוסי קורי וגם אני קצת סכיזופרנים, אנחנו משלבים גם פרקטיקה וגם אקדמיה. יוסי יותר מתעסק בסטודיו, אני יותר מתעסק במחקר. התחום שלי הוא בבנייה ירוקה. אריה, אני מנחה דוקטורט עכשיו בנושא כלכלה ובנייה ירוקה וגם מאסטר ברטרופיט ועוד כל מיני דברים אחרים. ובעיקר מתעסק במה שנקרא פרפורמנס, ביצועים באדריכלות, ומי שרוצה קצת יותר מודע יכול להיכנס לכאן, לאתר הזה שנקרא טיפו, ולראות על מחקרים וכל הדברים שאנחנו עושים. עסקים הרבה מאוד בייצור בעזרת מחשב עכשיו, ואני חושב שזה דברים מרתקים, אז אתם מוזמנים. אז כמו שארי אמר, נבחרנו בתחרות אדריכלים, לא סטאר ארכיטקס, אני חושב שאנחנו סתם ארכיטקס, שלושה אדריכלים די צעירים, ויוסי ואני הרצינו על בנייה ירוקה, וגם היה לנו ניסיון בכל מיני פרויקטים קטנים, אבל לא באמת ידענו למה אנחנו נכנסים בבנייה בסדר גודל כזה, ואני חושב שבשבילנו זה היה ועדיין תרגיל מאלף. כך נראה הבניין היום, מה שאני הולך, וזה כך הוא נראה בהבניות וכך הוא נראה עכשיו, למי שלא מכיר. כך הוא נראה לפני חודש בנו. אני הולך לדבר על הנושאים האלה ב-20-25 דקות שיש לי, ואני מתנצל מראש, זה יהיה אחסיר הרבה מאוד נושאים, איך לדבר מהר. אני אדבר בכללית מה זה בנייה ירוקה, כי התפיסה שלי היא קצת שונה לגבי בנייה ירוקה ממה שאני חושב שאתם מכירים. אני מדבר מבחינת הבנייה על מה שביקשו לי, אני מדבר על התקשורת וה... שוני בין הבניין הזה לבניינים אחרים שעשינו, ונדבר על זה בחלוקה לשלבים, בתחרות, בתהליך הרישוי, בתכנון המתקדם, ואחר כך במכרז. אני לא אדבר על, באמת על סעיפים שביור אחר כך מדבר, אני מדבר יותר מהפן האדריכלי, וקצת על בנייה ופיקוח. אז מה זה בנייה ירוקה? בדרך כלל נהוג לדבר, כשדברים באקדמיה, על שלושת הדברים האלה, כאשר רוב השיח בעולם היום מדבר על השמאלי תחתון, על הסביבה, על האנרגיה, על המשאבים, על החומרים, ואנחנו, ואני חושב שאחד הדברים שגרמו לנו לזכות בתחרות, וזה אני אגיד אחר כך אריה, התחלנו בהצגה של הרבה שני הדברים האחרים, ואמרנו, תראו, כולם יגידו לכם שהגיעו לבניין בזירו אנרג'י וכולם עשו מערכות נפלאות, אבל לנו בבניין יש את הפן האחר. כך שאם אני אקצין ואגיד שבעיניי בנייה ירוקה זה משהו שהוא נעלם. אמרו פעם על טכנולוגיה, שטכנולוגיה טובה זאת שהיא נעלמת, שאתה לא מרגיש אותה יותר, דעתי בנייה ירוקה זה משהו שיעלם את אותו ויהפוך להיות סתם אדריכלות. כמו שאי אפשר לעשות אדריכלות, אתה לא אומר, עשיתי בניין יפה מאוד, הוא קונסטרוקטיבי, הוא מת. אתה לא תגיד, עשיתי בניין יפה מאוד, הוא ירוק. ברור שהוא ירוק.
אי אפשר לבנות בניין בזבזני באנרגיה. אי אפשר לבנות בניין שמזהם את הסביבה, ואי אפשר לבנות בניין שיש לו בעיות אחרות מבחינה חברתית. אז זה ככה הצהרה על בנייה ירוקה. בנייה ירוקה זה בעתיד משהו שהוא נכון מאוד עכשיו, מכיוון שלא הרבה עושים את זה, והחינוך שלנו הוא חינוך לבנייה שפחות מתחשבת בסביבה, אבל אני מאמין שאוטוטו זה משתנה. לגבי התחרות, אז זה היה המודל הראשון של התחרות, ואני חושב שאחד הדברים שהבנו די מוקדם, נכון שזה בניין ביט פלטינום, אבל זה גם בניין. אנחנו צריכים לעשות בניין שצריך להיות בעינינו יפה, אם אפשר לדבר על המילה, על התקנה הזאת בדריכלות, או בניין שהוא בעינינו דריכלות טובה, וזה היה המודל הראשוני שעשינו, עשה אותו אלכס במשרד של ניר, אחד מהרבה רעיונות, וזה הרעיון שנבחר. אני לא אדבר על זה, דיבר אריה, היה לנו מזל רק מבחינת הליט, וגם אני אגיד אולי שתי מילים על ליט. תראו, לעשות בניין ליט פלטינום, בסופו של דבר, זה קצת מקל על האדריכל. כי אם היינו עושים בניין סתם ליט, או ליט סילבר, אז היה לנו דילמות. האם אנחנו נעבור, נתחייב לנקודה הזאת או לנקודה הזאת לא. כאן אנחנו חייבים כמעט לעשות הכל. אז אם חייבים לעשות הכל, אז פשוט עושים הכל, עושים רשונות מספרות ועומדים בכל דבר. אז זה מחייב אותך להיות מאוד מאוד מסודר. אז מבחינת התחבורה, היה לנו קל, הבניין הזה נבחר כבר בהתחלה במקום שהוא על בור עם מלא חומר שהוא שאריות של הקמפוס, וגם במקום ביד תחנת אוטובוס וצירי תנועה, כך שמבחינת הנקודות האלה של הליל קיבלנו די מהר. הנקודות שדיברתי עליהן קודם של הליל, ובעיניי הן מאוד חשובות, ובעתי כאן אולי קצת שונים מאחרים, זה הפן החברתי. הבניין הזה, מעבר לזה שיש לו את כל המערכות שאני כמובן אדבר עליהן, הוא לדעתי בניין ירוק חברתית. ובאיזה מובן הוא ירוק חברתית? זה בניין שאם אתה נכנס אליו, דבר ראשון אתה רואה את כל מי שמסתובב בבניין, ואני כאיש אקדמיה, אומר לכם שמאוד חשוב להיפגש עם אנשים במסדרון. אז בבניין הזה כבר באטריום אתה רואה את כולם, אין מסדרונות חסומים בהגדרה, והמעלית נמצאת איפשהו שם. כמה, לא יודע כמה מכם היו באמריקה או בניינים רגילים, אתה רואה שאתה נכנס, אתה רואה את המעלית. אז אנחנו חשבנו שלא נכון. נכון לראות את המדרגות ולעשות את המאות חגיגיות, וכדי שאנשים יעלו יותר. אני כתבתי איזה מאמר או שניים על בריאות ובניינים, ויש מחקרים אמפיריים שמראים שבעצם אם אתה עולה במדרגות בצורה יומיומית, יש שיפור של עד 30% בכושר הגופני שלך בבריאות ובתפוקה שלך בעבודה. אז זה היה אחד מהתירוצים, באתר שלי יש את הרפרנסים למאמרים אפשר לקרוא. אז זה היה אחד מהדברים. דבר שני, מבחינת היחסים בין החללים. בבניין הזה נצמדנו לגדלים הסטנדרטיים וטיפה לא יותר של החדרים באוניברסיטה, בצד שני, כל החללים היותר ציבוריים הם יותר רחבים ויש הרבה כאלה. זה החללים שאתה מוזמן להיפגש עם אנשים אחרים. אוקיי, עכשיו רק קצת היכרות על הבניין. אז זה החתך, כולם מכירים, זה האטריום, אם אתה עומד פה, אתה רואה את כל מי שהולך בבניין, זה מה שדיברנו קודם. יש כאן את האקורול שאני מיד אדבר עליו, על למה עשינו אקורול כזה. ולמעשה, שני כללים ראשונים של כל הכל בתחרות, רוצים להפנות את כל הכיתות צפונה, את כל החדרי עבודה צפונה, ברור למה, צ'יבונים ירוק. ומצד שני, יש לנו דילמה, גם דרום זה הנוף. וגם הרעש, ולכן מיד בהתחלה החלטנו שאנחנו עושים איזשהו סוג של מחסום חכם שבסוף יתפתח לאקורול, שגם יחסום את התאורה שבאה מדרום את השמש הישירה וגם יחסום צורה אקוסטיקה, ומצד שני יאפשר זוויות ראייה. אז זה היה האקורול הזה. אני לא אדבר על כל נושא של הפיתוח הנופי, זה היה השלב הראשוני שהיה בתחרות עם כל האלמנטים שאחר כך התפתחו מאוד מאוד יפה עם המשרד שירות שתדבר עליהם. ויצא לנו משהו קצת מוזר שמעניין אדריכלים, התוכנית שלנו נראית כמו החתך, זה לא אומר כלום, אבל זה נחמד. אחת המערכות, אני באמת אגיד שתי מילים, אני לא רוצה לפרט, אחר כך אני אפרט את יותר. עשינו מערכת של מים אפורים, אני חושב שכל מי שמתעניין בזה יודע מה המשמעות של מים אפורים. מערכת כפולה, ואנחנו מתארים את המים, תעשו לי שירות לדבר על זה קצת יותר, ולכן אני לא אכנס לזה.
עשינו מערכת מקלחות, חלק מהליץ, שאתה צריך להגיע לבני הזה באופניים, יש לך מטען לטעון את האופניים, ויש מטען של בטר פלייס לטעון את המכונית שלך בכניסה, אם אתה מגיע באופניים אז אתה קצת מזיע, אז יש גם מקלחות בבניין, והדברים מהסוג הזה שהם קשורים לחוקים של הליץ, ולכן כולם היו. כמובן שבדקנו, וכאן יש איזשהו, אני רוצה לפתח את מה שאמר אריה, נכון שבמהלך תהליך התכנון היה איש יועץ אנרגטי, יועץ אקלימי, שייעץ לנו ותרם רבות לפרויקט הזה. היתרון לדעתי של יוסי קורי ושלי בהקשר הזה, ששנינו מלמדים קורסים בבנייה ירוקה, שנינו חוקרים בבנייה ירוקה, ואנחנו hands on על התוכנות האלה. וכל התוכנות בעצם שמתעסקות באיך יישובים אנרגטיים, באיך יישובים סולריים, באיך יישובים של רוחות, ואני חושב, אם מסתכל על העתיד, יש איזשהו תהליך קבוע שמצד אחד התוכנות הופכות להיות יותר קלות, מצד השני הדריכלים הופכים יודעים יותר, וזה לאט לאט מפגש. כך שאנחנו, או כל הדריכל שמתכנן, כבר יכול להגיע ברמה הרבה יותר גבוהה, אחת הביצועים של הבניין, פן הסביבתי, מאשר הוא ידע קודם. אז אלה התוכנות, ותאר לעצמי שכל מי שבאדריכלות יודע את הדיאגרמות האלה. היתרון היחידי שהיה לנו בשלב התחרות, שיכלנו ממש לבדוק את זה בצורה אמפירית, אבל לבדוק את זה בצורה רקורסיבית, כלומר, עשינו את זה, בדקנו את זה לבניין, וחזרנו. ועשינו פינג פונג כזה בעצמנו, ובלי צורך בשום יועץ בשלב הזה. זה היה הרעיון של זרימת אוויר בתחרות. הרעיון היה כמובן להשתמש במשהו מאוד עתיק של ארובות רוח. בארובות רוח אתה עוזר להעביר חם שעולה למעלה, אוויר חם עולה באופן טבעי למעלה, אתה עוזר לו בזה שאתה מציב משהו שהוא קולט חום וגורם לקצה של הארובה להתחמם יותר, ואז שואב אותו יותר, ואתה אומר לכם במה זה הפך בשלב של התחרות. היה לנו גם נושא שעוד פעם חוזר לנקודה שאמרתי קודם, הנושא של אנשים עם hands on. אנחנו תכננו את הבניין הזה, את הגיאומטריה, שתנסה ליצור בעצם כמה אפקטים שהם אפקטים של נוחות. אחד מהם היה איזשהו ניסיון למקם טורבינת רוח במקום הזה, שאחר כך עברה מן העולם. השני היה לקחת ולעשות סימולציה של רוח, כזאת שתיצור לנו, תאפשר לנו רוח גבוהה על הגג, שם אנחנו רוצים את הרוח לעשות טורבינה, ותהיה לנו טורבינת רוח על הבניין, אבל תאפשר, למי שמכיר קצת את, יש טבלאות של רוח, לאפשר קשר עד אחד מטר לשנייה או שני מטר לשנייה באזורים התחתונים של הכניסה והקפיטריה יובלו בסדר גודל של 4 מטר לשנייה על החלונות. אז זה משהו שהיום כבר כל אחד יכול, יש הרבה כלים בשוק שאפשר לא להגיע לאופטימיזציה, אבל לתקן טעויות גסות. זה מה שעשינו. ככה זה נראה מהצד האחורי, כלומר, הכופפנו, הכיפוף הזה וגם הכיפוף והאי, כיפוף בחזית, נועדו על מנת ליצור את המצב הזה, ואחר כך הוכח שזה באמת עובד לפחות בסימולציות שלנו. מבחינה אקוסטית, וכאן נעזרנו במומחה כבר בשלב התחרות, מ"ג אקוסטיקה, איתן יש לשיתוף פעולה בהרבה מאוד פרויקטים שבדקו בשבילנו מה אנחנו צריכים לעשות כדי שאפשר יהיה לעבוד בבניין הזה. יש 70 דיבי באיילון, 75 דיבי באיילון, הם יושבים בחזית הצפונית, מי שיהיה היום בבניין, רואה שאי אפשר לשבת ולעבוד. חלון פתוח שמסתכל דרומה, הוא מסתכל לאיילון, לכן א' הפנינו את הכל דרומה, וגם עשינו איזושהי בדיקה לפני ואחרי, איך אנחנו יוצרים מצב שקצת עזרנו, יוצרנו קצת את הבניין שיעשה איזשהו מחסום. עכשיו עוד פעם, אלה החלטות גסות. לא עשינו פיינטיונינג בדבר הזה בשלב הזה, יש יועץ אקוסטיקה שאני אמור לעשות את זה אחר כך, אלה החלטות שהן בהתחלת תהליך התכנון, ובאמת אני חושב שכל אדריכל צריך לקחת ולפחות להגיע עד לכאן, להגיע לרמה של שימוש בכלים האלה בשביל ההחלטות הגסות. אז זה היה השלב של התחרות. אחרי השחייה בתחרות, אנחנו צריכים להגיש את הבניין לרשויות, והיינו בטוחים שבגל העדה שנתקלנו בעיריית תל אביב, נקבל מסלול ירוק בתוך חודשיים, אנחנו עם בניין מאושר. אני חייב להגיד לכם שלצערי, עשינו מסלול רגיל בעיריית תל אביב, אין שום מסלול ירוק לבניינים. לקח לנו, וזה מהר, לקח לנו שנה להעביר את הבניין, והיום שהתחלנו בעיריית תל אביב,
כך שזה אין מסלול ירוק, זה עובר בדיוק אותו דבר כמו כל בניין רגיל. לצערי, אבל אולי אתם תצליחו לקרוא משהו. השלב הבא זה איך מפתחים את הבניין לקראת מכרז. אז לגבי יועצים מיוחדים, אני רק ציינתי שניים כאן, אבל אז כמו שאמרתי, בשלב הזה אנחנו כבר צריכים לראות בצורה אמפירית שאנחנו עובדים בכל הקהלים שלנו. אנחנו, יוסי ואני כבר לא יודעים לעשות את זה ברמה כזאת, כבר אין זמן לעשות את זה. אז הגיעו עוד מספר יועצים, הגיעו יועצים מאנגליה, שבאמת הם יועצים של פלואי דינמיק, שבודקים זרימת אוויר, תכף אני ללמוד שלהם. אירן קפטן הוא, היה אפשר לקרוא לו דוקטור מהיום, מעוד שבוע, לומד דוקטורט עכשיו באוניברסיטת בן גוריון, והוא מומחה לתורה טבעית, הוא דוקטורט שלו לתורה טבעית, והוא עשה לנו את כל הסימולציות שבאמת בודקות בצורה אמפירית, שאנחנו עומדים בכמות האור הנדרשת בכל אחת מהנקודות בחדר. טסטים של בניין רגיל לא עושים את זה, אבל בכל בניין ירוק אתה צריך להוכיח שיש לך את כמות הלוקסים שהם דורשים במרחקים מסוימים מהחדר, שאין לך בוהק, יש לך תאורה מספיקה לחללים ציבוריים. וכאן דרך אגב יש כל מיני גילויים, למשל יועצי תאורה מנסים למנוע שמש ישירה בעיניים, וערן דרש שיתקין מין סוג של מחיצות ענכיות על מנת למנוע תאורה ישירה לאנשים בכיתות הצפוניות, כי זה לא בדיוק צפון דרום, אלא שזה קורה ב-6-7 בערב. אז הצלחנו לשכנע אותו שב-6-7 בערב מישהו ילמד שם, אז בסדר. וכאן יש באמת, זו דוגמה קטנה לאיזשהו תחום, שהוא תחום באחריות האדריכל. תראו, נכון שזה בניין ירוק ונכון שזה ליל פלטינום, אבל יש בבניין הזה מספר פשרות שהן פשרות לאדריכלות. למשל, עליי עדנה שביב, שהיא אחת המומחיות, פרופסור עדנה שביב, שהיא אחת המומחיות הגדולות לבנייה ירוקה בארץ, כועסת בגלל החזית המערבית שלנו. החזית המערבית שלנו היא חזית כניסה לבניין, היה לנו מאוד חשוב שהיא תיראה שקופה ופתוחה ומזמינה, אבל אנחנו יודעים שתיכנס כבר שמש ישירה לתוך הבניין. אנחנו יודעים שיש לנו שם בעיה מקומית אנרגטית. יודעים, גם בבניין מסוג ליל פלטינום אתה לא צריך להיות רק בצבע. אתה צריך לדעת איפה אתה מוותר. במקום הזה ויתרנו בהקשר הזה, מתוך ידיעה, מתוך בדיקה, על מנת שיהיה לנו שם אפקט שבעתנו הוא ירוק באותה מידה. אז זה עוד דוגמה, למשל, דברים מהסוג הזה, ויש הרבה כאלה בבניין הזה. אז לכל מי שמתכנן בעיניי בניין ירוק צריך לדעת איפה הוא אדריכל ואיפה הוא איש שצריך לעשות בינים בליד. וצריך לעשות איזשהו סוג של פשרה לפעמים. אז יש לנו, באמת בשלב הזה אנחנו צריכים להחליט על סוגי הזכוכיות, אז הרבה עבודה להחליט איפה ואיזה זכוכית, מה רמת כניסת האור שלה ומה רמת הבידוד שלה. אנחנו צריכים לעשות חישובים של תאורה טבעית בכל הבניין, וזה תהליך יחסית לבניין רגיל, שבו למעשה האדריכל עושה את הרוב לבד. זה תהליך שדורש הרבה מאוד זמן, לפחות בדיקתנו, רק להגיע ולבטא שבאמת בסדר, רק כשאתה מגיע אתה מוצא את הסוג זכוכית הנכון, שהוא מספיק מהביאור כדי שזה לא יהיה בניין מסוכיות כהות, וגם מבצע, עושה את הביצועים הנכונים, ורק להציג גם בגן יחסית די שקוף. חישובים מהסוג הזה לקפסולה, כדי לראות את רמות הקרינה, וכדי לראות איזה רמות בידוד אנחנו צריכים לעבוד. בנושא עברור ובידוד, אז כמו שאמרתי, חברה לונדונית של גיא בטלר היה יועץ, חברה לונדונית שעובד יחד איתו, שעשתה לנו סימולציות של CFD שבודקות בצורה אמפירית איזה טמפרטורה בכל סנאריו יש בכל מקום, והגדירו לנו בסופו של דבר איזה גודל ארובות צריך ואיזה גודל פתחים צריך על מנת א' לעבר את הבניין וב' להוריד את כמות הזמן שצריך מזוג אוויר. יש כאן משטר של פתיחות וסגירות, וכל הבניין נסגר, טמפרטורה הסביבה יכולה מהטמפרטורה מסוימת, כמובן הוא הוברר בלילה, על מנת שלא נצטרך, שנקטין את כמות הזמן שיש ממזו. דרך אגב, וזה עוד משהו, עוד פעם, עניין של פן החברתי, בבנייה ירוקה בהתחלה היו מגיעים לטמפרטורה לנוחות תרמית לפי החישובים, ולא נתנו לך אפשרות לשלוט על החלון.
ואחד הדברים שאצלנו חובה בכל חדר זה אפשרות לבטל את הכל. אני במקורי ברוסיה, טמפרטורת העבודה שלי היא 15 מעלות, ככה אני. זה הרבה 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 מעל, מתחת לטמפרטורה של בן אדם נורמלי, ונכון, אני לא ירוק, אבל אני לא אהיה פרודוקטיבי אם אני לא אהיה טמפרטורה מתחת, ולכן יש אפשרות ויש סוג של משרד, כמובן לא להגיע למינוס, אבל יש סוג של משרד לקחת ולכוון את זה. קצת על טכנולוגיה, אז מעבר לעברוק שקצת דיברתי עליו, יש כאן במערכת ייחודית בארץ בגנני ציבור של מזלוק סולארי, בעצם מה שאנחנו עושים למי שלא מכיר, אנחנו משתמשים במה שנקרא שפורפרות וקום, שזה פשוט שפורפרת זכוכית שבתוכה עובר צינור מים, כמו דודי שמש אתם מכירים, אף תלכו קצת יותר גבוהה, מרתיחים מים, המים האלה מגיעים למעלה איפשהו בגג, לאזור הזה של המערכות, למחליף חונקו, הופכים את זה למים קרים, וזה עובר למערכת פיזוק של הבניין. זה שלב אחד של המערכת הזאת. שלב שני של המערכת הזאת זה מה שנקרא קורות קורנות. זה סבל לאדריכלים. מי שבוחר כזה דבר צריך לדעת שצריך להקדיש הרבה מאוד זמן לתוכניות תקרה. בעצם מה שעושות קורות קורנות, בניגוד למזגנים כמו אלה שמזריקים אוויר במהירות גדולה, קורה קורנת היא בשטח הרבה יותר גדול ומהירות אוויר הרבה יותר קטנה. לכן בכל חדר יש לנו משהו כמו 3 מטר על 60 סנטימטר של מזגן, של יציאת מזגן. תחשבו על תוכנית תקרה במשרד שיש לו 3 מטר על 60 סנטימטר של מזוג אוויר שיוצא, אבל מה שהאפקט שזה אומרים שברגע שמפעילים את המזוג נהיה פער בחדר מיידית, יש כזה רגש שבודק את האחוז לחוט, כך שאתה פותח את החלון זה מזגן, כדי שזה יעבוד ביחד. ויש עוד כל מיני טריקים טכנולוגיים שאני לא אקל בסביב עכשיו. זה המזוג הסולארי, מערכת מעניינת. כך זה ייראה. אנחנו, עוד פעם, היינו צריכים להגיע לכמות מסוימת של מים קרים על מנת לקרר את הבניין, או את רוב הבניין בעזרת חישובים, וכאן עוד פעם יש כמובן את הדיון הזה, איפה אתה שם את זה? פשרנו בחזית, אבל יש מקומות שרצו לשים ואנחנו לא היינו מוכנים, ולכן בסוף שמנו עוד שכבה על הגג, שבעצם מה שעושה היא מצילה על המערכות, אנחנו מרוויחים עוד 2% או 3% בעבודות, אנחנו מצילים על הגג, ואנחנו מאפשרים עוד שטח לפלטים האלה. בסופי שבוע אנחנו נותנים לבניינים אחרים מים קרים. אוקיי, ככה זה נראה, זה אחד הדברים שאני מפחד עליהם בתכנון, קצת שחור. פחות שקוף, אבל אני מקווה שזה יהיה בסדר, נראה את זה עד מיוחד. כל החזית שלנו יהיה כזה, זה יהיה מעניין לראות את זה. אז זה המיזוג הסולארי כאילו כל החזית? זה המערכת שמקררת מים קרים בשביל, מחממת מים, בשביל המחליף חונקו, כמובן ביום חורף יותר קל, כי פה צריך לקרר את זה, נוסע את זה. יש לנו גם טורבינת רוח שעשיתי במחקר שבדק כדאיות של רוח. כלכלית זה לא, אנחנו צריכים להגיע לרוח של 5 מטר בשנייה כדי שהטורבינת תהפוך להיות כלכלית. אין לנו את הדבר הזה פה, אבל אנחנו עושים את זה מבחינה לימודית כדי להראות, כדי להבין איך זה עובד. אני מדבר על זה. עכשיו יש גם אופטימיזציה אחרת. אנחנו צריכים לעשות אופטימיזציה של גיאומטריה על מנת לחסוך בכסף. כשאתה עושה גיאומטריה שהיא מורכבת בפנימיות בשני מימדים, אז זה עולה לך יותר כסף. כבר חשבנו שאנחנו נצפה את זה בצורה קבועה, אז התחלנו לעשות סוג של אופטימיזציה עם הסוג הזה, שהיא אופטימיזציה אחרת, ועשינו ניסיונות כאלה, וכאן זה שולחן מדריכלי, ובסוף לא בחרנו אף אחד מהם, כי הבנו שיהיה לנו הרבה יותר זה יקר, ובחרנו להתחמק מהבעיה, ועשינו משהו שהוא פשוט לוגרים, קונטור בריינו למי שמכיר. תודה פשוטה, כך זה נראה, הדוגמה בשטח, וזה מביא אותי לעוד נקודה, יש לנו כאן יועצת תאורה כמובן, תאורה טבעית, ולבניין ירוק, בניגוד לבניינים אחרים, יש נושא שנקרא זיהום תאורה. זיהום תאורה, אתה לא רוצה להעיר, אתה גורם לבעיות עם חרקים, גם זה קצת, איך אומרים, לא צנוע. בהקשר הזה ראו את הבניין בבניינים היסטוריים, ולכן הבניין הזה לא יואר, לא יהיה משהו שיעיר אותו מבחוץ, אלא רק לדברים של בטיחותיים, חוץ ממקום אחד,
וזה בקפסולה, שם תהיה איזושהי מערכת שהיא, זה בעצם לא תאורה קבועה, קבועה סוויץ' שמחוברת למעשה, זה סוג של מסך טלוויזיה שבו הרעיון להקריא נתונים ממסך זיהום אוויר שיהיה ממקם זיהום אוויר שיהיה למעלה על הגג או נתונים ממערכת הבקרה של הבניין על מנת ליצור עוד יותר מודעות לנושא הזה של הסביבה. אבל יש לנו סוג של ביקון שזה הדבר היחידי שיבלוט מהבניין הזה ואליו הסתכלו לטיפה מהבין העליון. זהו, עוד שני נושאים ואז אני מסיים. אני שתי מילים על המכרז לבנייה ירוקה. המכרז הוא נושא מאוד מאוד מסובך לבניין ירוק. למעשה מעבר למכרז רגיל, אנחנו לפחות בפעם הראשונה היינו צריכים לבדוק טוב מאוד נושא התקנים, ובכל דבר אתה צריך לעמוד, כל חומר שנכנס בבניין צריך לעבוד עם תקן, כל חומר שבחרנו היה צריך קודם כל לבדוק תקן, וצריך לבדוק שהוא לא מזהם, ותקנים ישראלים לחומרים האלה כמעט ואין, ולכן שלב החלטה על חומרים הוא שלב בעייתי, כי אתה צריך לבחור חומרים שיש להם תו תקן, ואתה צריך לבחור גם חומרים מקומיים, ולכן זה איזשהו סוג של ג'אגלים בין תקציב, חומרים ישראלים, חומרים עם תו תקן ודברים יפים שאנחנו רוצים שיהיו בבניין, וזה לא היה קל. אז מי שנכנס לבניין ירוק, שיקח הרבה זמן לעשות את זה. קוריוז של התגלות שלנו, זה אחד העמודים שלנו. אנחנו תכננו עמוד מבטון, הם עשו עמוד עם קונסטרוקציית מתכת על מנת ליצור בבטון, ואני חשבתי שאם הייתי יודע שככה זה יראה, תחשוב את זה ככה, זה הרבה יותר יפה מזה, שזה מה שקורה בשטח בעיניי. החיפוי של הבניין דרך אגב עולה בתוך הסוף, מה שאתם רואים עכשיו, השתנה לחיפוי של מה שנקרא פייבר צימנט, קוראים לזה יורו פאנל, זה למעשה, זה נייר עם בטון, עם דבקים מסוגים שונים, בעובי של 8 מילימטר, שכבה דקה, שמה שנקרא חזית מעוברת, שמאפשרת, למעשה אנחנו עושים בידוד על החזית החיצונית, ואז שמים חזית של הלוחות האלה ויוצרים מה שנקרא חזית מעוברת שלפי מחקרים יש להם השפעה של עד כ-10% כי אוויר חם עולה למעלה ולמעשה יש עוד סוג של כיוון של חזית. חיים דותן דרך אגב יש היום מעניין בבאר שבע כזה שהוא עושה את אותו אפקט על חזית זכוכית שחורה לפני הבניין שלו ושם זה עובד לא רע. כך זה נראה היום הבניין. בהרצאה אחרת, למי שמתעניין, אפשר לעשות על איך עושים קונסטרוקציה כזאת ועל בין ועל בעצם תכנון לייצור, שזה פשוט כמו המחקר שלי. כל הקפסולה בעצם למעשה יוצרה בתלת מימד ואין לה כמעט סיפורים דו-מימדיים, אי אפשר לעשות סיפורים דו-מימדיים, ולכן אנחנו עובדים רק בתלת מימד. אצלנו, אצל שופטורים, הכל בתלת מימד וזה הולך ישר למכונה ולכאורה לא צריך לצאת שום מסמך, המסמכים היחידים זה רק בשביל לשבת ולדבר בינינו, אבל זה לא להרצאה הזאת. ככה זה ייראה בעניין. לגבי פיקוח, השלב שאנחנו נמצאים בו עכשיו, זה, אין לי הרבה להגיד, זה לא שונה בהרבה מבניין רגיל, כי בסופו של הרוב הדברים שעשית אז ודברים שנפגעו במכרז. הדבר הכי חשוב שאני יכול להגיד בפיקוח בהקשר של בנייה ירוקה זה חליפות ונעשה בדרך כלל אחרי המכרז זה קבלן בא עם הרבה חליפות, אז יש תהליך ארוך של למצוא את החליפה שמתאימה לכל התקנים, וכל פעם שיש בעיה אז צריך לעבור את הסיפור הזה מחדש, כך שזה סיפור מעניין. זהו, אני חייב להכניס בהרצאה הזאת איזו אג'נדה, דקה של אג'נדה אישית שלי, משהו שאני מנסה לקדם בארץ שקשור לבנייה ירוקה. לפן של הסביבה, תראו, כולנו כשאנחנו קונים מזגן או מקרר או מקרת תפיסה, אני חושב שכולנו מסתכלים על התפית הזאת ואומרים, אה, בוא נקנה את המזגן הזה כי הוא חוסך לי קצת אנרגיה. כולנו עושים את זה כשאנחנו קונים מכונית. המכונית הזאת היא קצת יותר חסכונית, היא קצת פחות מזהמת. אבל מי מכם, כשקנה דירה, כששכר דירה, כששכר משרד, בא וניסה להסתכל
איזה בידוד יש וכמה אנרגיה הדירה הזאת מבזבזת. מה אם היה לכם כלי שקיים היום, מאוד פשוט, שהיה אומר לכם, תראו, הדירה שלכם בדירוג אנרגטי כזה, וזה אומר שבשנה אתם חוסכים 10,000 שקל על חשמל, על אנרגיה. אם היה לכם כלי כזה, אתם לא הייתם באים לקבלן ואומרים לו, תשמע, הבניין שליד יותר טוב, אין לי הנחה. וזה לא היה בא וגורם לקבלן הזה להוריד את המחיר או לעשות כזה. אז זה משהו שאני מנסה לקדם אצל ראשי העיר בירושלים, אולי אנחנו מצליחים להכניס את זה. נפגשנו עם חולדאי בהקשר הזה, וגם כאן זה מתקדם, עיריית תל אביב מאוד אפקטיבית. בכל ההרצאה שאני עושה, אני ככה זורק מילה על זה, שבעצם הכלים כאן, נורא קל לעשות את זה, כל אחד יכול, זו תוכנה שעשו גדי קפלוטו ואברהם מזיהו בטכניון, מורידים אותו בשנייה, כל אחד יכול לעשות את זה בלי שום ידע במחשבים, לעשות חישוב אנרגטי של הבניין שלו מול תקן 1045, שזה חוק, זה חוק, כולם חייבים לעמוד בו, אז אומר לך כמה אתה יותר טוב מהחוק, אבל אף אחד לא עושה את זה. אז זה עניין של מודעות ציבורית, ולדעתי אפשר לקדם את זה די מהר. אז תודה.